משנייה, כיוון ששאלו פה מה היה ביום השחרור, שצומח פה כבר דור שני ושלישי, אולי רביעי, שלא מכירים מה התרחש פה. אז אני רוצה לספר בקצרה, זכינו להיכנס פה עם חטיבת הצנחנים לפני 52 שנה. מה ראו העיניים שלנו? כאן לאורך כל החומה היו מרגמות, תותחים, עם ערימות של פגזים, וכל הארץ לא היה פשוט בסיס צבאי. מצאנו פה ג'יפים שהוציאו אותם מן המחסנים עם צבע טרי. איך שנכנסנו, כל הלגיון הירדני שהחיל החזק בין החילות, לא היה גדול, אבל היה חיל חזק, כולם נמלטו. וכשנכנסנו לפה, ראינו, כפי שאמרנו, מחנה צבאי, ואז נכנס הרב גורן ותקע בשופר על כניסת עם ישראל אחרי 2,000 שנה למקום הזה. אחר כך הגיעו לפה הרבנים הראשיים לישראל, הרב אונטרמן זצ"ל, הרב ניסים זצ"ל, וגם הגיעו שני רבנים מפורסמים שהיו המורים שלי בישיבה, הרב צבי יהודה קוק זצ"ל, הנזיר זכר צדיק לברכה. הנזיר זה יום הזיכרון שלו, יום פטירתו היה בימיו לאחרונה.